מאחר שהוא מתגעגע אליו כל כך, מפני מה אינו הולך אל המעיין? אז למה באמת אותו לב שכל כך רוצה ללכת אל המעיין, למה הוא לא הולך למעיין? אז אמרנו קודם שבאמת החמה רודפת אותו ושורפת אותו כדי שהוא לא יוכל ללכת אל המעיין. אבל פה רבי נחמן שואל בעצם, מצד הלב עצמו, למה הוא לא הולך אל המעיין? למה בעצם הוא לא הולך אל המעיין? אם אתה כל כך רוצה ללכת אל המעיין, אם הבריאה כל כך רוצה להתאחד עם הבורא, אז למה בעצם היא לא מתאחדת עם הבורא? אך כשרוצה ללך ולהתקרב אל ההר, אזי אינו רואה את השיפוע ואינו יכול להסתכל על המעיין. ואם לא יסתכל על המעיין, אזי תצא נפשו. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, כאשר אמרנו שהלב והמעיין עומדים בשני קצוות השונים של העולם. עכשיו, בגלל שהם עומדים בשני הקצוות השונים, אז יש לנו הר שעליו יש אבן ומבין לו עוצם מעיין, והלב נמצא בצד השני של העולם, ואז הוא מסתכל תמיד ישר אל המעיין הזה, ומקבל את החיות מזה שהוא מסתכל על המעיין. עכשיו, אם הלב ינסה להתקרב אל ההר, מה שיקרה זה שהוא יאבד את הקשר עין שלו עם מה שנמצא על ההר. כי ברגע שהוא עומד מרחוק, אז יש לו קשר עין ישיר עם מה שיש מעל ההר. אבל אם אתה מתקרב, אז אתה מתחיל לראות את הדופן של ההר, ואז אתה לא מסוגל לראות מה שיש מעל ההר. זה מה שאומר, כשרוצה ללך ולהתקרב אל ההר, אם הלב ילך ויתקרב אל ההר, אז הוא לא יראה את השיפוע, אז הוא לא רואה את השיפוע. הוא לא יכול לראות את הקצה העליון. ואינו יכול להסתכל על המעיין, ואם לא יסתכל על המעיין, אז זה יצא נפשו. זאת אומרת, אם הלב ינסה להתקרב אל המעיין, אז הוא בכלל ימות, הלב. למה? כי בדרך, תוך כדי שהוא מנסה להתקרב אל המעיין, בתוך כדי הדרך הזאת, בעצם תצא נפשו. כי כדי, תתרכזו טוב, כדי שהלב יתקרב אל המעיין, לשם כך הוא צריך להפסיק להסתכל על המעיין. ואם הוא יפסיק להסתכל על המעיין, אומר לה לא תהיה לו חיות, ותכף גם נסביר את ה... ולכן בעצם הוא לא יכול להתקרב אל המעיין, אלא הוא יכול רק להסתכל עליו מרחוק ולרצות להתקרב אליו, אבל להתקרב אליו משהו לא יכול, ותכף נסביר את הנמשל של העניין. כי עיקר חיותו הוא מן המעיין, וכשעומד כנגד ההר, כאשר הלב עומד רחוק מההר, אז הוא רואה את חוש השיפוע של ההר, ושם עומד המעיין, אבל תכף שילך ויתקרב אל ההר, אזי נעלב מעיניו ראש השיפוע, וזה מובן בחוש, ולא יכול לראות את המעיין, ואז יצא נפשו חס ושלום. וכשזה הלב היה מסתלק חס ושלום, אזי התבטל כל העולם כולו. ועכשיו, הלב, למה הוא לא מתקרב אל המעיין? כי אם הוא יתקרב אליו, תוך כדי שהוא מתקרב אליו, הוא לא יוכל לראות את השיפוע של ההר, ואז הוא לא יראה את המעיין, ואז הוא ימות. הלב, אז תצא נפשו, ומה יקרה אם הלב ייעלם? אז אם הלב היה מסתלק, אם הלב היה מת, אז היה מתבטל כל העולם כולו. למה היה מתבטל כל העולם כולו? כי הלב הוא החיות של כל דבר, ובוודאי אין קיום בלא לב, ועל כן אינו יכול ללך אל המעיין, רק עומד כנגדו ומתגלגל בשביל כנד. עכשיו שימו לב לנקודה, לכמה עניינים. דבר ראשון, רבי נחמן אומר, הלב הוא החיות של כל דבר. שזאת אומרת שהלב של העולם פירושו החיות של העולם. והחיות של העולם פירושו האינסוף שמלובש בתוך הצמצום. הוא החיות של העולם, מה שנקרא אמצעות הדעלמה. האור אינסוף, האינסוף, האחדות שנמצאת בתוך הנפרדות היא הלב של העולם. ואם האחדות שנמצאת בתוך הנפרדות יתבטל, אז לא יהיה גם נפרדות. זה העניין של הלב. עכשיו, דבר נוסף שצריך לשים לב אליו, אם הלב יסתלק, מה שיקרה זה שיתבטל כל העולם, אבל ההר, האבן והמעיין יישארו קיימים. למה הם יישארו קיימים? כי קיומם לא תלוי בקיומו של העולם. זאת אומרת, הלב, אם הוא לא יראה את המעיין, הוא יסתלק, אבל המעיין, האבן וההר, הם לא יסתלקו. למה? כי הם בכלל לא קשורים לעולם, הם בכלל מבחינת מחוץ לזמן וחוץ למקום. זאת אומרת שבחינת העולם, אם האינסוף שמלובש בתוך הצמצום ייעלם, אז לא יהיה צמצום, אז לא יהיה עולם. אבל האינסוף עצמו תמיד יישאר, כי האינסוף הוא מחויב המציאות. ההר, האבן והמעיין
הם בחינת מחויב המציאות, הם מעל הזמן. ומאחר שקיומם הוא מחויב, ממילא הם לא יכולים להסתלק. מה שהתבטל זה בעצם העולם שהוא בחינת אפשרי המציאות, כי הזמן הוא אפשרי המציאות, ולכן הוא יכול להתבטל, כי הזמן הוא נברא, כמו שאמרנו קודם. אבל המעיין שהוא מחוץ לזמן, הוא לא יכול להתבטל, כי אם הוא מחוץ לזמן, הוא לא נברא, כן לפני ואחרי, הוא לא נברא, וכי כשאומרים משהו שהוא נברא, אנחנו בעצם מכניסים אותו לתוך זמן. תהליך של בריאה זה בעצם תהליך של זמן, ואם הלב, ואם הלב נמצא בתוך פרספקטיבה של זמן, אז הוא בעצם אפשרי המציאות, ולכן הוא יכול להתבטל יחד עם כל העולם, אבל המעיין בכל מקרה לא יכול להתבטל. זה דבר נוסף שצריך לשים לב אליו. כי גם תכף, פה יבואר על העניין של אם מה יקרה אם הלב ייעלם בהמשך. וצריך לשים לב שאם הלב ייעלם, הנזק היחיד שיקרה זה שהעולם ייעלם. אבל המחויב, האין סוף, שאצלו אין שינוי, הוא לא יכול להיעלם כי הוא מחויב המציאות. עכשיו, מה הנמשל של הדבר הזה? יש בזה הרבה נמשלים, אבל נסביר את המהות של העניין. אם אנחנו נסתכל על התהליך, מה בעצם מבואר פה בתהליך? מבואר שכדי שהבחינה של האחדות שנמצאת בתוך הנפרדות, כדי שהיא תיכלל, כדי שהיא תתקרב לתוך האחדות, לשם כך היא צריכה להפסיק לראות את האחדות, ולכן היא לא יכולה להתקרב בעצם לאחדות. אז קודם כל נחדד את העניין. מי שרוצה להתקרב אל האחדות, זה לא הנפרדות. כי הנפרדות לא רוצה להתקרב אל האחדות. למה היא לא רוצה? כי יש לה אינטרס להתרחק מהאחדות. כי כל החיות שלה זה בגלל שהיא רחוקה מהאחדות. הנפרדות לא רוצה להתקרב אל האחדות. כי בעצם כל ישות רוצה להגדיל את עצמה. והמהות של הנפרדות זה שהיא רחוקה זה שהיא ההפך של האחדות, אז האינטרס שלה זה להתרחק, להתפרד מהאחדות. הישות שרוצה להתקרב אל האחדות, זו האחדות שיש בתוך הנפרדות. האין סוף שנמצא בתוך הצמצום, הוא זה שגורם לנפרדות להתקרב לאחדות. כי יש לנו בעצם את האין סוף שהוא המעיין, שהוא מחוץ לזמן, ויש לנו את העולם ואת הלב שלו. עכשיו, העולם זה הנפרדות. הלב של העולם זה האחדות, האין סוף שצומצם בתוך העולם. ובעצם יש לנו מאבק מתמיד בין העולם לבין הלב שלו. כי הלב של העולם רוצה שהעולם יתקרב לאחדות. כי מהותו של הלב זה האחדות, והוא חווה צמצום. הוא אין סוף שחווה שצמצמו אותו, אז הוא רוצה להתאחד עם האחדות, עם האין סוף. אבל העולם לעומת זאת מפריד ביניהם, אוקיי? עכשיו, ברגע שנקודת האחדות רוצה להתקרב, ברגע שנקודת האחדות שנמצאת בתוך הנפרדות, שזה בעצם בתוך כל אחד ואחד, כן, בתוך כל אדם ואדם, כל אדם ואדם הוא בעצם הוא בתוך נפרדות, כי האדם, השכל של האדם הוא החלל הפנוי. החלל הפנוי מפורסם, שרבי נחמן מדבר עליו, זה השכל של האדם. הרצון של האדם, המחשבה של האדם, כל צמצום, האני של האדם, כל דבר שהאדם חווה אותו כנפרד הוא בעצם צמצום וחלל פנוי. ובתוך השכל של האדם יש נקודה מסוימת של שכל מעל השכל שרוצה להתאחד עם השכל הגדול יותר. בתוך הרצון של האדם יש רצון אינסוף שהשורש שלו נמצא באינסוף שהוא רוצה להתאחד עם הרצון האינסופי וכו' וכו'. עכשיו, מה שבעצם קורה זה שכאשר האדם רוצה להתאחד עם האינסוף, בעצם לשם כך הוא צריך להיפרד מהאינסוף, וזה עוד יותר גרוע. מה זאת אומרת? זאת אומרת, האדם כרגע, ואחר כך גם נסביר את הפתרון של הדבר, כי יש לזה פתרון, כן, ברור שיש דרך שבה הלב כן יכול להתקרב אל המעיין. יש דרך. למרות שבסיפור לא סופר על הדרך, אבל ברור שיש פתרון. כל בעיה יש פתרון. גם הלב יש פתרון איך הוא יכול להתקרב אל המעיין. כל דבר יש פתרון. עכשיו, הנושא הוא די פשוט. הלב
הוא בעצם צמצום של האינסוף. הוא רוצה להתקרב אל האינסוף. אבל כדי להתקרב אל האינסוף, הוא צריך לבטל, הוא צריך כביכול להתנתק לגמרי מהאינסוף, ואז זה עוד יותר גרוע, כי הוא רוצה שיהיה לו יותר אינסוף. ואם לא יהיה לו אינסוף בכלל, אז הוא ימות לגמרי, ואז לא יהיה קיום לעולם. ולכן בעצם הוא לא יכול לוותר על בחינת האינסוף לגמרי כדי להתקרב אל ה... כדי להתקרב לאינסוף. בכל מקרה, הנמשל של הנושא הזה הוא די פשוט. בן אדם לא יכול להתקרב לאלוהים, כי המהות של התקרבות לאלוהים זה בעצם להתרחק ממנו. זה בעצם להתרחק ממנו. שימו לב עכשיו טוב טוב לעניין. המעיין, כפי שאמרנו קודם, הלב, עכשיו נדבר על הלב, הלב הוא רוצה מאוד מאוד וכוסף ומשתוקק להגיע אל המעיין. אבל המעיין משתוקק כשהלב יגיע אליו, לא מעבר לכך. למה? כי מצד האמת האמיתית, הלב והמעיין הם גם עכשיו ישות אחת. ולכן המעיין לא יכול לרצות שהלב יתקרב אליו, כי הם ישות אחת. מה שאנחנו חושבים שהלב יתקרב אליו אם הוא כבר אחד? זאת אומרת, מצד האחדות, הנפרדות נמצאת באחדות יחד איתה. אז מה שייך ש... מה שייך בעצם שהיא תרצה שתתאחד איתה? עכשיו, הרצון להתאחדות של הנפרדות עם האחדות הוא רק מצד הנפרדות, רק הנפרדות רוצה להתאחד עם האחדות. רק הלב של העולם רוצה להתאחד עם המעיין. עכשיו הנושא פשוט. האדם לא יכול להתקרב לאלוהים, כי האקט, הפעולה של ההתקרבות פירושה התרחקות. ברגע שהלב אומר אני רוצה להתקרב אל המעיין, הוא בעצם מתרחק ממנו לגמרי. למה לגמרי? כי כרגע הלב נמצא בצמצום. אוקיי, בצמצום. הוא לא חווה את האחדות. אבל אם האדם באופן אקטיבי אומר אני עכשיו רוצה להתקרב לאלוהים, נגיד, אז הוא בעצם מתרחק מאלוהים. למה הוא מתרחק מאלוהים? כי מצד האמת, אתה כבר נמצא אחד עם אלוהים. כבר כל אחד. עכשיו, אם אתה אומר אני רוצה להתקרב לאלוהים, המהות של התקרבות לאלוהים פירושו ריחוק מאלוהים. כי כדי שיהיה תהליך של התקרבות לאלוהים, לשם כך אתה חייב להיות רחוק ממנו. אתה לא יכול להתקרב לאלוהים בלי שתהיה רחוק ממנו. אם אתה כבר קרוב לאלוהים, עכשיו מצד האמת אתה כבר קרוב לאלוהים, אלא מה? שאתה לא מרגיש את זה, בסדר גמור. אבל אם אתה אומר אני עכשיו רוצה להתקרב לאלוהים, אתה בעצם כופר באלוהים. למה אתה כופר באלוהים? כי אתה בעצם אומר אני רחוק ממנו. זה עוד יותר גרוע. לכן אמרתי הרבה פעמים, אני אגיד עוד פעם, התורה, כמו כל שאר השיטות, התורה של היהודים, כמו כל שאר השיטות בעולם להתקרבות לאלוהים, הם בעצם כפירה באלוהים. כי מצד האמת, אתה כבר אחד עם אלוהים. אז אתה לא יכול להגיד, אני עכשיו אעשה משהו כדי להתקרב לאלוהים. כדי להתקרב לאלוהים, פירושו, שאתה בעצם אומר שאתם נפרדים. אז איך בדיוק אתה מצפה להתקרב לאלוהים, אם אתה מגדיר את עצמך כרחוק ממנו? שזה הרעיון של הלב. אם הלב אומר, אני עכשיו רוצה להתקרב אל המעיין, מה בעצם קורה בתהליך הזה? שהוא מפסיק לראות את המעיין. הלב מפסיק לראות את המעיין. אם אתה אומר, אני רוצה להתקרב לאלוהים, אתה בעצם מפסיק לראות את שורש החיות שלך. מה זאת אומרת את שורש החיות שלך? כי מה זה המעיין? המעיין זה הדבר שמחיה אותך. המעיין, יש מעיין שיוצא מהאבן, וממנו יוצא הזמן, המקום, כן? עכשיו, כדי שהלב... עכשיו, אם הלב יודע שהשורש שלו זה המעיין, אז ממילא מה שייך שתתקרב אליו? אתה לא יכול להתקרב למעיין, כי אתה כבר קרוב אליו, אתה מחובר איתו. באחדות מוחלטת. וכדי שהלב יתקרב למעיין, לשם כך הוא צריך לא להסתכל על המעיין. זאת אומרת, בן אדם שחושב או מבין שהוא זה התגלות של הבורא, וביטוי מוחלט של הבורא, ושהאפשרי הוא מחויב המציאות, מה שייך שהוא יגיד אני רוצה להתקרב לאלוהים? מי זה אתה שרחוק מאלוהים, ואיך תתקרב לאלוהים בדיוק? מה שייך להתקרב לאלוהים אם הכל זה אלוהים? לא, אין דבר כזה להתקרב לאלוהים, אבל הכל זה אלוהים. עכשיו,